dem Situationen. Karas varme og vejledningsfront. As the stars are known to the night. In der DDR. Kenya has been killed in a plane crash off the west coast of Africa. The Egyptian Prime Minister, Dr. Khalil, has been talking about yesterday's announcement that the border with Israel is being declared open. Experts investigating last week's Chicago air disaster have discovered why an engine fell off the DC-10 airliner. President Tito is expected to try to sort out differences within the non-aligned movement during a foreign tour starting today. כל ישראל מירושלים, למאזינים שלום רב. השעה 12 והרי החדשות מפי יצחק איתן. שיר ותיק שנמצא 14 שבועות איתנו במצעד שבועיים היה בפסגה והכוונה שלי לשיר הזה. לקחת את ידי בידך ואמרת לי בואי נרד אל הגן. לקחת את ידי בידך ואמרת לי דברים שרואים משם לא רואים מכאן. ניגנת לי שיר על הגיטרה וקולך רעד רוח בי כמה רוח שרה והזמן כאילו עמד ואני עוד זוכרת כל טוב בריח את חלקה בשדה לאור הירח כל הדל מן הבדי וכובד הפרי בבוסתן דברים שרואים שם לא רואים מכאן. הייתי לבדי ודרכי עבדה לי ובאת לי בזמן. הייתי לבדי ודרכי עבדה לי דברים שרואים שם לא רואים מכאן. נתת לי יד, הראת לי דרך להרבה דברים, הבאת חיוך יפה כמו פרח וכוח להאמין. ואני עוד זוכרת את השיר ששרת, את החלק הסוד מכל מה שאמרת. היי מלאך מצדה תשוב לעצור את הזמן, דברים שרואים משם לא רואים מכאן. דברים שרואים משם לא רואים